Live from New Jersey. החיים לא מפסיקים להפתיע אותנו. זה היה אמור להיות שיעור משותף שלי ושל רועי, אבל הוא נדחה לשבוע הבא. והחלטתי לעלות באופן ספונטני לשיעור. אתם מוזמנים להצטרף להווה ביחד איתי. מה שיפה בנוכחות, בהעמקת נוכחות, זה שהאדם הופך להיות כלי, a vessel באנגלית. המוח, הגוף, הרגשות, הופכים להיות כלי עבור התודעה. והנושא של השיעור היום זה כוח ההתמרה של התודעה. אני ארחיב על זה בדיבור וגם בנוכחות, גם פשוט להביא, להנגיש את כוח התודעה כאן. והייתי רוצה שתצטרפו אליי ותרגישו את ההשראה. מה קורה שהאדם זז הצידה? בכוונה האדם, האישיות הפסיכולוגית הנפלאה, דרך אגב. התודעה האנושית, אני גם קראתי מאמר מרתק, על מהי תודעה. המדע לא יודע מהי תודעה. ויש לה הגדרות רבות. ולא ניכנס לזה, אבל אני אשים את הקישור לכתבה. והשאלה הייתה אם יש לבעלי חיים תודעה. הם יצאו מתוך הנחה שתודעה זה התוכן, המחשבות שלנו, הרגשות, החוויות, היכולת אפילו לחשוב ולפתח מודעות עצמית. ומודעות עצמית נשענת על דיבור לפי הכתבה. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים וחושבים, אנחנו יודעים שאנחנו קיימים. עד שהכרתי את הלימוד של אקארט טולה, ואני מתארת לעצמי שהלימוד שלו, אני גם יודעת, שהוא מגיע מההשראה של התודעה, והוא מגביל ונושק להרבה הרבה מידע רוחני, מסורת, שמגיעה ממקורות רבים, היא זו אותה תודעה, והיא משתמשת באדם. היא משתמשת במוח שלנו, ביכולת להפיק צלילים ודיבור ושפה. והיא משתמשת ביכולת שלנו להיות ממש בחיבור לגוף, ולהתמיר את החוויה, את חוויית החיים שלנו, חוויות הרגשיות, חוויות האנושיות. כאילו שהתודעה לומדת דרכנו מה זה להיות אנושי בעולם הזה, מה זה אומר להיות תלוי בגוף שצריך לאכול, לישון. לתודעה הנצחית אין לה את החוויה הזאת, רק דרכנו, רק בעולם הזה. היא חובה רעב, היא חובה תשוקה, היא חובה צמא, געגוע, כאב. זה דברים שהאישיות האנושית יכול ללמד את התודעה האינסופית. ואנחנו לומדים כאן, כבני אדם, שאנחנו לא סך החוויות שלנו, כל מה שצברנו בעבר, כל הניסיון חיים
הזיכרונות שלנו זה לא מי שאנחנו, זה לא הכל, בוא נאמר כך. זה מרכיב, זה מצבי חיים שמרכיבים את סיפור החיים שלנו. אבל מי חי ומי חווה? ומי מתמודד עם אתגרים, עם קשיים, עם רעב, עם געגוע, עם בדידות, עם כאב של דחייה? וכשאני חיה חיים לא ערים, כוונה שאני לא מודעת לרובד ההכרתי, התודעתי, העמוק. זאת אומרת שאני לא מתבוננת מתוך העיניים של התודעה, אלא רק מתוך העיניים האנושיות, אז אני חיה חצי חיים, נקרא חיים לא מודעים. דמיינו גל שהוא מאמין שכל הקיום שלו זה גל אחד שעולה מתוך האין סוף ונעלם. יום אחד הגל הזה מגלה שזה לא סוף הסיפור. החיים הקצרים שלו, הוא מגיח מתוך אינסוף, הוא חוזר אל אינסוף. הוא מגלה שהאינסוף זה הוא, זה האוקיינוס. והוא מתחיל לחיות. אמנם הוא חי כגל, אבל הוא מתחיל לחיות את החיים שלו עם מודעות עמוקה של מהותו. הוא יודע שהוא אוקיינוס, הוא יודע שהוא תודעה. הוא מתחיל להסתכל על החיים שלו, גם על אתגרי החיים, מצבי החיים. הוא מתחיל לראות אותם אחרת. לא מתוך המיינד, לא מתוך הסיפור. אני גל קטן ואני בתחרות עם גלים גדולים, וכל הגלים מסביבים אינטרסנטים, והם רק רוצים דבר אחד, להתחזק על חשבוני, לקחת ממני אנרגיה וכוח. אתה מגלה שאי אפשר לקחת ממנו אנרגיה וכוח, כי הכוח שלו אינסופי. הוא מסתכל על האתגרים שלו מתוך העיניים של התודעה, העיניים של האוקיינוס, נקודת המבט האינסופית. והוא מתחיל לגדול, כלומר שהוא מתמיר בתוכו. ובמקום להיות מטולטל, להיזרק מכוח הכאב וכוח המחשבה והכוח הפסיכולוגי, אדם מוצא את הכוח שלו מחדש, כשהוא מתעורר תודעתית, הוא פתאום קשור, קשוב, מחובר, והוא מבין שכל מה שקרה לו עד עכשיו בחיים, כל כאב, כל קושי, כל אתגר בא לפצח את הקליפה שגרמה לאישיות שלו להישאר רק בממדים מאוד שטחיים, מאוד חיצוניים, בחיצוניות. לא היה לו נגיעה לפנימיות. ואז כשהוא מגלה שהכל זה פנימיות, האור, האור הפנימי, וכל דבר חיצוני, כל גם כדור הארץ, אנחנו חושבים עליו, כדבר מוצק, הוא מלא אש, הוא שמיים חומריים, אני קוראת לכדור הארץ, כי בעבר הוא היה חלל, הוא היה גז, הוא היה אור של שמש, ואז השמיים האלה התגבשו ונהיו לחומר. חומר דחוס. אז מתוך העיניים של התודעה, האדם מגלה שהוא הרבה יותר עמוק מהנרטיב, מהסיפור שהוא מספר לעצמו על מישהו. והאתגרים עוזרים לו להתעורר.
הם לא מכניסים אותו לחוסר מודעות, האתגרים, הם לא מפילים אותו להזדהות עם הדמות הסובלת, אלא האתגרים מוציאים אותו מתוך הקליפה, כמו אפרוח, שובר את הקליפה, ומתחיל לחיות, או כמו פרפר. עכשיו שאני מדברת, תהיו ערים לתודעה שלכם. לשקט. אי אפשר לדבר על התודעה, אלא רק לחוות אותה. זאת אומרת שאני חווה הכרה, תודעה קיומית, ומרגישה את ההשפעה של המודעות הזאת על הגוף שלי. ופתאום האדם שהוא אני לא מנוהל על ידי חשיבה קונבנציונלית. ויש התמרה, גם החשיבה, כוח התודעה שלה, ההתמרה הופכת את החשיבה לפתוחה, יצירתית, ערה. היא לא מקובעת בתבניות של פחד. כל תבנית היא סוג של פחד. אני פוחדת לחשוב אחרת, לחשוב בצורה מקורית, כי אני, יש סיכוי שאני אתאה, יכול להיות. אז המודעות, ההתעוררות, משתפת את הגוף. כן? הגוף מתעורר. אתם יכולים לחוות את ההתמרה, ממש. ואיך אני יודעת שאני עכשיו בנוכחות, כלומר, מתבוננת על המציאות מהעיניים של התודעה, כשאני מדברת איתכם, אני בקשר, בקשב עם הגוף שלי ממש עכשיו. תהיו אתם גם כן בקשר עם הגוף שלכם. תאפשרו לו להיות בדיוק כפי שהוא. תקשיבו לנשימה הטבעית. אין צורך לעשות דבר, זה ממש יפה בתודעה. התבוננות מתוך תודעה זה התבוננות שמגלה. אנחנו לא מחפשים, אנחנו מגלים את מה שכבר יש. תודעה בעצם מגלה את עצמה. זה מוזר לדבר על התודעה כמשהו אובייקטיבי, אבל זה מה שהשפה עושה, היא מפצלת. גם אם הדברים נשמעים מופשטים, תהיו יותר ערים לאנרגיה שלכם, מה שקורה לכם, מחשבות עולות, משיחות לכם את הדעת, אתם מרגישים פחות מחוברים, יותר מחוברים. ההתמרה התודעתית עוברת דרך תקשורת עם עצמכם. אז אני בקשב. אני מגלה איפה אני מחזיקה מתח בגוף? איפה יש כאב שלא שמתי לב אליו ופתאום יוצא? כשהתודעה פוגשת את הגוף, הגוף נרגע, זאת ההתמרה. אתם יכולים לחוות רוגע ולדעת שזה כוח ההתמרה של התודעה. אני מרגישה רוגע או התלהבות. נעים. נועם, נינוחות, זו התמרה. כוח הריכוז עולה, זאת אומרת שיותר מידע מגיע לחושים וזה לא מבלבל אותי, אני פחות ריאקטיבית. אז אני יודעת שיש פה השראה של כוח התודעה המסתורי. אי אפשר לדבר עליו.
המיינד רוצה אקשן. חייב להזדהות עם משהו, חייב להתעסק במשהו. ואז הוא לוקח איתו את התודעה, והתודעה היא הופכת להיות התוכן שהיא עצמה מייצרת, שזה באמת מוזר, אם תחשבו על זה, הכל מגיע מהתודעה, המחשבות שלנו, הזהויות, הרגשות. אז התודעה עומדת מאחורי התופעות הפסיכולוגיות, המנטליות, הפיזיות, הבריאותיות והבריאתיות. התודעה עומדת מאחורי, כן? היא ברקע. אבל היא גם מה שמביאה אותם לעולם. התודעה מעוררת, מייצרת, היא יצירתית. המקור לכל מחשבה היא תודעה, אז סוף מעשה בתודעה תחילה. באמצע יש מחשבה. אז התודעה עומדת מאחורי המחשבות והרגשות והחוויה האנושית שלנו, והיא גם מוציאה אותם לאור. איזו. ללא תודעה אין תוכן. והיא גם מתמירה אותם. זאת אומרת, כשהתודעה ערה לעצמה, כשאתם ערים לעצמכם, אתם מרגישים אחרת, אתם חווים את המציאות אחרת. המחשבות שלכם מקבלות עוצמה, ואתם חווים יותר איזון. ואתגרי החיים לא גורמים לכם לייאוש, לא סוגרים אתכם, לא. הם לא לוקחים אתכם אחורה, אלא אתם מתעוררים, כי אתם מתמודדים אחרת. אתם לא יוצקים לתוך האתגר את הזהות שלכם, אתם אומרים, העולם מלא ברוע, אנשים באים לפגוע בי, כולם אשמים במצב שלי, אין לכם זהות קורבנית לקשור אותה לסיטואציה, למחשבה. כשמגיע אתגר, אתם משתמשים במחשבות שלכם אחרת, בצורה יצירתית. אתם מכניסים יצירתיות והרבה הרבה רוגע. יש משהו מאוד רגוע. זה לא שמתי. אני יותר אומרת, משהו ממורכז, זה עוצמה. אתם באים לאתגר עם עוצמה. וזאת לא רק העוצמה של האישיות שלכם, זאת העוצמה של התודעה, זה כוח הבריאה, הוא עובר דרככם. וזה כבר לא האדם שמתמודד לבד עם הקשיים והאתגרים, זו התודעה שהיא נפתחת, היא משחררת אחיזה, היא מתעוררת מהחלום שלה, והיא מתחילה לזהות הזדמנויות, דברים שאם המוח שלי היה מיואש, לא היה לי כוח אפילו להסתכל על היד המושטת, על הדלת שנפתחת, כי המוח יודע הכל, הוא יודע שאין למה לצפות לשינוי. כל כך הרבה פעמים התחזבתי מאנשים, שום דבר לא השתנה. זה לא אופטימיות. התמרה התודעתית איננה אופטימיות. היא חיבור לכוח, כוח הטבע, וגם כוח רוחני. וזו התמסרות, כי אני מאפשרת לכוח התודעה לעשות התמרה התודעתית הרוחנית
אני מתמסרת לתנועה שמגיעה מתוכי, ואני לא מנסה לשלוט בשום דבר דרך המחשבה. המחשבה נותנת לנו אשליה של שליטה. כשאני מפסיקה להתנגד, אני בעצם מפסיקה לחשוב. בשביל להתנגד אני צריכה לחשוב. אז אני נפתחת, אני פותחת פתח תודעתי. מודעות. אז דרך נפלאה להכיר את כוח ההתמרה של התודעה, להרגיש מיד השפעה והשראה אם אתם במתח, בלחץ, בשיא של ויכוח עם מישהו, השערות, כן, יש שערת אורי כאן בתוך הלב, אתם. הדבר הראשון זה השקט, ההתייחסות לרווח בין המחשבות. אפשר לעשות את זה דרך מודעות לנשימה. אתם לא צריכים לנשום עמוק, אלא רק להקשיב לנשימה. ואז כשאני מעבירה את ההתבוננות, ההתייחסות לנשימה, אני נרגעת. כי אין לי את הרצף של המחשבות. אני קוטעת את הרצף של המחשבות הרגשיות שמתאינות אותי, את המחשבות שמגיעות מהאגו, אני קוטעת את זה. ואני יכולה להקשיב כמה שניות לנשימה, ובו זמנית לשאול מי מקשיבה לנשימה, ולא לענות על השאלה. ויש לי גם אפשרות לשים לב שקצב החשיבה שלי יורד, במקום 1,000 מחשבות בשנייה, אני שומעת את הדעיכה. המוח ריק, אבל הלב מלא. שיבו לשקט ושימו לב אם יש איזושהי התמרה, אפילו קטנה, אפילו שינוי קטן. כל שינוי הוא התמרה. אם אתם חווים משהו מתחילת השיעור, יותר רוגע, יותר חיבור, יותר קשב לעצמכם, קשב להווה. זה מדהים איך הבעיות הדרמטיות שלנו משתנות כשמסתכלים עליהם מהעיניים של התודעה. הכל מקבל פרופורציה. כי האגו הפגוע אין לו כוח. וגם התמרה. אם בעבר הייתי נעלבת מאנשים, היום אני לא נעלבת. זו התמרה תודעתית, זה כוח התמרה של התודעה. אני יודעת שהאדם שהיה בעבר נעלב ונפגע, האדם הזה השתנה. פתאום הוא רואה את המציאות כמצבים ולא כזהויות. זאת אומרת, אם מישהו העליב אותי, התעלם ממני,
זה מצב. אבל זה לא הזהות שלי. מישהו חושף בפני את ההתנהגות שלו, את הסיפור שיש לו עליי, ואת החוויה הסובייקטיבית שלו. יכול להיות שזה גם בא מתוך כאב, אכזבה. אני רואה את זה, אבל זה לא מתחבר לאף זהות. זה לא הופך לזהות. זה לא הופך למחשבה שלי. אני לא מגיבה לזה מתוך האישיות. אני רואה את זה כתודעה. אני יודעת שהבן אדם יש לו מצוקה, כי אחרת הוא לא היה מתבטא בצורה כזו. ויכול להיות שהוא עצפני, קצר רוח. הרבה פעמים אנשים קצרי רוח ועצבניים, זה אומר שהם תחת השפעה של גוף כאב, אז הם לא מתנהגים כרגיל, הם הרבה יותר רגישים, פגיעים, אנחנו קוראים לזה, הם במחזור, גם גברים, גם נשים. וזה מעניין, קוראים לזה מחזור, כן. כי גוף הכאב הוא רדום הרבה הרבה, יכול להיות רדום תקופה מאוד ארוכה, ואז פתאום להתפרץ. ובכלל השיעור כאן הוא שיעור מעשי. המילים פחות חשובות, הם רק איתורים, אילוסטרציות לדבר האמיתי, לכוח האמיתי שנמצא מאחורי כל הפעולות שלנו, הריצות. אבל זה כוח עדין. זה כוח שהופך להיות כל דבר, כל תוכן שהוא עצמו מייצר. כשאני רבה עם מישהו ואני בסערת רגשות, אני לא מודעת. אני לא אומרת תוך כדי ריב, אבל הוא בעצם תודעה, ואני תודעה. אני אומרת, מעצבן אותי ובא לי לתת לו אגרוף. לא רוצה לראות את הפרצוף שלו. איך הוא מיזה לדבר אליי? אליי לא מדברים ככה. אני במין נרטיב, מערבולת. זה לא פשוט להיות בתוך סערת רגשות ולהביא מודעות. להתמיר. האגו נורא נורא רוצה להשמיע את מה שלא בסדר, למה אתה לא בסדר, הוא נורא רוצה להשמיע את זה. ולמה אני בסדר ואתה טועה לגביי, אתה לא רואה אותי בכלל. האגו חייב להשמיע את זה. מתחיל פה מאבק של כוחות. כן? אני נכנסת למלחמה. בסופו של דבר, אנשים נלחמים אחד בשני עד שהם מתישים את עצמם, וכשאין להם כוח, כבר אין להם כוח לכעוס, אין להם כוח להתעצבן. האגו מקבל את האנרגיה, הגוף נהיה מותש, ויש סוג של קנייה. לא, אין לי כוח יותר, לא יכולה יותר, די. תעזרו אותי בשקט. וזה פתח להתמרה תודעתית, כי אני רוצה את השקט. למה אני רוצה שקט? כי הנפש יודעת מאיפה הכוח האמיתי מגיע, הוא לא מגיע ממאבק ומלחמה וניצחון ושתלטנות וצדקנות. הוא מגיע מתוך השקט.
אז כשמישהו אומר לכם תעזבו אותי בשקט, תאפשרו לו להיות בשקט. תאפשרו לעצמכם להיות בשקט. אל תרגישו שהוא בורח או דוחה אתכם. הוא רוצה שקט כי הוא רוצה להרגיע את הכעס. הוא רוצה לחזור לנוכחות, הוא רוצה לחזור לעצמו. הוא לא רוצה להיות מושפע מהעדים של הרעל, של הכעס שלו. אז יש אנשים שבוחרים בשקט כדי לא להתמודד עם הרגשות שלהם. כזה או להתפרץ או להדחיק. כוח ההתמרה של התודעה מראה לי את דרך האמצע. אני יכולה לפגוש את הכאב, אני יכולה לדבר על מה שהכעיס אותי ולמה התעצבנתי, אבל בלי להכניס את האגו. אני יכולה לעשות את השיחה הזאת עם עצמי. יש המון דרכים להתמיר את התודעה. אחת מהדרכים שאני אוהבת זה שיטת העבודה של ביירון קייטי, שהבסיס שלה היא התבוננות על המחשבות שהיו לי בסיטואציה. בדרך כלל זה מחשבות על מה שהוא עשה לי וכמה שהוא לא בסדר. זה מחשבות, כן? כי הסיטואציה כבר עברה מזמן. אבל אני עדיין נשארת עם המחשבה שהוא ממש לא בסדר איך שהוא התנהג אליי. ואני הייתי הבן אדם הכי קשוב, הכי טוב. הייתי ממש בעדו, ובמקום להקשיב לי ולראות אותי, הוא דחה אותי. ואני לא מחוברת לנוכחות כשאני מאמינה לכל מחשבה שעולה לי בראש. אני גם לא מזהה שזה מחשבה, אני קוראת לזה, זאת המציאות. אני לא יודעת שהמציאות זה עכשיו אני יושבת על כיסא ממורמרת בגלל המחשבות שלי. הבן אדם שאני רבה איתו לא נמצא כאן, הוא חי לי בתוך המוח. כלומר, אני מחיה אותו, אני זו שמדברת, אני משחקת פה משחק של תפקידים, אני כועסת. כן? אז בין הכעס וההדחקה, יש חקירה, יש התבוננות. והרבה אנשים אומרים, טוב, אני לא רוצה להתעסק עם זה עכשיו. מדחיקים, בולעים את הכעס. הוא מתחיל להצטבר בגוף כמתח וכאבים ומחלות. ויש אנשים שלא יכולים לשאת את עצמם, את החיים שלהם, והם חושפים, הם ממש חושפים את עצמם לסכנות. ומספיק שאני מרגישה קורבן של החיים, ואני כל כך בתוך המחשבות שלי, בתוך העולם שלי, שהעולם החיצוני לא מעניין אותי. אני לא שמה לב, אני נופלת, חוטפת מכה פיזית, שוברת את הרגל. הדעת שלי מוסחת כל הזמן, ויש גם רמה של אגרסיביות. בתוך הדיבור הזה הוא מאוד אגרסיבי. אתם יכולים לראות אנשים שהם ממש קרועים בתוך איזושהי שיחה עם עצמם, אולי אפילו בריב פנימי, עם מישהו שלא נמצא כאן. והם לא יודעים שזה כל הפנימי הזה שנשמע מטורף. הם לא יודעים שהם חושבים עכשיו. הם חיים במציאות הווירטואלית שהמוח שלהם מייצר. אז כוח ההתמרה של התודעה, כשמעמיקים נוכחות, היא הפחתה אדירה של הרעש ושל ההזדהות
עם הקול המדבר בראש, ויכולת לפגוש את הכאב. כי אני לא משייכת את הזהות שלי לכאב, אני לא פוחדת מהכאב, ממה שיקרה לי, אני נמצאת בהווה, אני יודעת שמחשבה לא יכולה להוציא אותי מהדעת, מהשפיות. הכאב לא יכול להוציא אותי מהשפיות. ואני יכולה, והייתי בתאומות נפשיים מאוד מאוד גדולים, ולא איבדתי את השפיות, אני פגשתי את הכאב שם, ושחררתי את האנרגיה. ומותר לכם להרגיש מסכנים, אומללים, ביקורתיים, כל עוד, וקורבנים, כל עוד זה לא הופך לדרך החיים שלכם. כשאתם משדרים לעולם, אני חסר אונים, אני נורא מסכן, אני קורבן, אז תביאו לי, כן, כסף, תמיכה, אהבה, שנקרא passive aggressive. אבל יהיו ימים שתרגישו לא במיטבכם, ותרשו לעצמכם להתפרק, לבכות, להישבר, להרגיש קורבן, זה בסדר. יש מקום לכל מנעד הרגשות. כל עוד הקורבנות לא הופכת לכלי שבאמצעותו אתם יוצרים תקשורת עם העולם. כי אז אתם לא מאפשרים לעצמכם לגלות את העוצמות שלכם. כי למדתם מילדות להיות מסכנים, ולגיד, אני נורא מסכנה, אל תצפו ממני לשום דבר, אני לא יכולה לתת לכם כי לי אין כוח, אבל אני רוצה לקבל מכם. אמפתיה, אהבה, חמלה, הבנה. ופתאום אני מוצאת את עצמי במצב שאנשים לא רוצים לתת את זה יותר. מאבדים סבלנות. מנתקים קשר, וזה עוד יותר מגביר את חוויית הקורבנות שלי. אבל היקום לא מאפשר, היקום אוהב אותי, והוא לא מאפשר לי לנפנף בדרגל של המסכנה. והאתגר הזה מחייב אותי להתעורר ולהבין שיש לי תודעה, יש פה תודעה, והיא היא לא תעזוב אותי, היא לא תאפשר לי להיות יותר מדי זמן באגו. כי גם זהות קורבנית זה אגו. זה זהות שאני יוצרת, דמות. דמות שאני פועלת מתוכה. אני לא פועלת מתוך התודעה, אלא מתוך הסיפור שאני מספרת, הדמות. זה לא פשוט להיפרד מהדמויות האלה שהם לימדו אותנו איך לשרוד. אני לא רוצה לחיות רק ברובד של הישרדות. אבל מצד שני, אני לא רוצה להיות כוחנית ואגרסיבית. זה מנוגד לטבע שלי. העצמה זה בעצם התעוררות לתודעה. כי אני יודעת שהכוח שבי, הוא לא שלי, זה הכוח שבי, זה הכוח שהוא אני. הוא הרבה מעבר לגוף הזה. כבר אני חווה התמרה. בעצם הידיעה שיש פה כוח עמוק. הוא לא קונספטואלי, אני לא יכולה לעשות בו שימוש לאגו, אבל הוא מרפא כל חלקה טובה, הוא מרפא כל כאב. הוא כולו טוב, הוא מביא טוב. הטוב הזה זו התמרה. אז כשאני יוצאת מהסיפורים, אני מאפשרת לאדם לגלות
כי האדם כבר לא נשען על הוודאויות מהעבר, על מי שהוא. הוא הופך להיות שותף לתהליך ההתמרה של התודעה. הוא מתחיל לגלות מי הוא. דברים שבחיים הוא לא היה חושב שהוא יעשה. מפעם הזהות הישנה שלו אמרה לו, תשמע, אתה לא יכול לדבר מול אנשים. אתה נורא ביישן. יכול לגלות כמה אמפתיה וכמה חמלה יש לו, אם הוא בעבר היה מאוד מאוד ציני, סקפטי, סרקסטי. זה החומות, זה ההגנות. ואדם פתאום הופך להיות חומל, אוהב, פתוח, והוא לא מאבד את חוש ההומור שלו. לא צריך להיות רע וסרקסטי בשביל להיות שנון. ואדם משתתף בתהליך של ההתפרה והשינוי. הוא מפסיק לראות אנשים דרך פריזמה, דרך משקפת, משקפיים, שמתייגת אותם. ולמרות שהוא רואה אנשים שהם לא מודעים, נניח, הוא רואה אנשים שעוד לא יודעים את ההפרדה בין המחשבות לבין התודעה, הם חיים את המחשבות שלהם, הוא רואה אנשים שמאוד מאמינים לכל אינפורמציה, לכל ידע, ואומר, הלאה, האנשים האלה מתנהגים, הולכים אחרי העדר, הוא לא לועג להם, הוא לא לועג. אלא מנסה להושיט יד לכל מי שלא ער ולא מודע. גם כשהוא רואה אנשים עם אגו מאוד מאוד גדול, אנשים לא מודעים שיש להם הרבה כוח, הרבה ידע, אבל אין להם עוד את היכולת להתמיר את הידע ולעבוד מתוך נוכחות, אלא הם משתמשים בזה להדיר את עצמם. הוא לא לועג להם. מאוד קל ללעוג לאנשים מצליחים, חזקים. אבל אם אני לועגת למישהו, נגיד, אני רואה איזה אדם, אומן, פוליטיקאי, זה לא משנה, מורה רוחני, שסוחף המון אנשים אחריו. ואני מרגישה שהוא באיזה אגו טריפ, ואני מרגישה שאין שם את העומק, אין שם את החיבור. אני לא אלעג. זה מאוד קל ללעוג להם, כי נדמה שהם חזקים. אז למה שלא נצחק עליהם, על המורים הרוחניים שמקשקשים? עכשיו, כשאני עושה את זה, אני לא מודעת למה שאני עושה, כן? אני מתחילה, אני בעצמי חוזרת לאגו, באותו רגע שאני אומרת את הדברים האלה. אז אם אני רוצה להתמיר, לעלות, כן, להתעורר תודעתית, אני קודם כל מודעת לתוכן שעובר דרכי. למחשבות שעוברות דרכי. והתפקיד של התודעה זה לא להוכיח אנשים אחרים, אלא זה לחולל שינוי. המשפט הידוע של מהטמה גנדי, יהיה השינוי שאתה רוצה לראות בעולם. אם אתם רואים אנשים שקורטים עצים, תשתלו. צמחים, עצים, בכל מקום. אם אתם רואים אנשים שפוגעים, תביאו אור. אחד שאתם רואים חושך, תביאו אור. האור מביא את ההתמרה. כי המלחמה מביאה את ההתשה, את החולשה, את ההתשה.
וההתשה היא בעצם הדרך לקנייה, והקנייה היא הדרך להתמסרות, וההתמסרות היא הדרך לאור, האור זה ההתמרה. והמוח שלי עדיין קטן, הוא עדיין לא יודע איך התודעה מתמירה, אני רק מתמסרת, מוסרת את כלי התודעה, את המוח, את היכולת לחשוב, לדמיין, את הרגשות, את הגוף. אני מוסרת את זה לאלוהים, לכוח התודעה. כי יש פה תבונה שיצרה, בראה את כל אלה, את כל המציאות הזאת. וגם אם אתם מאמינים שיש בעולם הזה כוחות מסתוריים, חשוכים, שהמטרה שלהם לטשטש את התודעה שלנו, מאחד מגיע התודעה של אותם כוחות מסתוריים, אפלים. מי נותן להם את ההכרה בתודעה? הכל אחד. אז אני רואה מעבר לחושך, בעצם כשהתודעה רואה מעבר לחושך, היא רואה את עצמה. היא מזהה את החשיכה, היא מזהה את האור, היא מזהה שיש כאן עוצמה, כוח שמזהה, רואה. ער וקיים ונוכח. היא מזהה את עצמה. היא לא משייכת את עצמה לשום תוכן. היא לא בכותב, היא לא בקצוות, היא המרכז. הכל נולד ממנה, גם החושך נולד מהתודעה, והתודעה היא זו שמתבוננת על החושך. והכאן שיש תודעה שרואה החושך, יש אור. עכשיו זה לא אור פיזיקלי, אבל זה אור קיומי, הכרתי. זה מודעות. גם זה לא פילוסופיה. אם אתם תעמדו בחדר חשוך, ותקשיבו לשקט בין המחשבות, אתם לא תיעלמו. אתם לא תאבדו את ההכרה, ההכרה עדיין שם. תרגישו את הגוף שלכם, תוכלו לחוות פעימות הלב שלכם, תשמעו את הדם שלכם זורם. אבל ההכרה, התודעה היא חופשייה, היא לא משייכת את עצמה לשום תוכן, לשום צורה, לשום זהות. היא קיימת בפני עצמה, והיא יוצרת זהויות, היא יוצרת סיפורים, היא יוצרת מצבים. אז מה קורה כשאנחנו מתבוננים על העולם מתוך אור התודעה? מתחוללת התמרה תודעתית, יש כוח שעובר דרכנו ויכול סוף סוף לקבל, לתת ביטוי ולצאת מהתבניות הרגילות של המחשבות. אנחנו ממחזרים מחשבות, חושבים אותן מחשבות שוב ושוב, היא יוצאת משם והופכת להיות מקורית. וצורות חדשות, תפיסות חדשות מגיעות לעולם, יש תנועה, יש אבולוציה, יש התפתחות, היא מתאפשרת, העולם נמצא בתהליך מואץ ממש של התפתחות טכנולוגית, שעל הסף בפתח עומדים המחשבים הקוונטיים, שיש להם כושר מחשוב בלתי נתפס, מצד שני עומדת הטכנולוגיה, הבינה המלאכותית. אבל מי עומד מאחורי הבינה המלאכותית? האדם, התודעה שלו. והוא יוצק לתוך התכנים, והוא גם יכול ליצור את האתיקה. והתודעה היא הכוח שיוצר את המניפיסטיישן של כל דבר, כולל הבינה המלאכותית.
ואנחנו לא ערים לכוח של התודעה, אנחנו לא חושבים ולא משייכים אותה לתהליכים שקורים כאן בעולם הזה, אנחנו נוטים לראות יותר את הצד של האגו, את האינטרס. וכשאני יוצאת מתוך צורות ותבניות חשיבה, אני מאפשרת למידע חדש להגיע, כן, יש לי פה איזה התעוררות. עכשיו אני לא יודעת מה אני אגלה, אבל פתאום העיניים שלי, זה כמו שהעיניים מתרגלות לחושך, פתאום אני רואה מקור של אור, פתאום אני רואה מידע, מידע שהאדם האנושית לא הייתה יכולה לחשוב על זה. היא מקובעת בתבניות חשיבה, אז אני לא הייתה מזהה את זה, אבל אני מאפשרת, פותחת פתח, צוהר, מעולם חדש. העולם שהתודעה רוצה לקיים כאן עובר דרכנו. בין אם אנחנו מודעים או לא, זה קורה כבר, התהליך הוא מאוד חזק. גם לא לוקח זמן להביא מודעות לתודעה, לכוח שנמצא מאחורי האדם הפעיל, האדם שחי מעל פני השטח, האדם העסוק. כל מה שנדרש בסך הכל זה להתייחס לשקט בין המחשבות ולהקשיב לנשימה. ולשאול מי מסתכל, מי מתבונן על הנשימה שלו, ולא לענות על השאלה אלא. להתחבר לכוח התודעה, לכוח ההתמרתי של התודעה, להרגיש איך האנרגיה של הגוף, התחוסה, מתעדנת, נפתחת, הגוף רגוע יותר, יש פחות קונפליקטים, כי המוח לא עסוק, אז אני לא בקונפליקטים, אז אין מתח. ואם אנחנו יכולים להעניק לעצמנו את החיבור הזה לתודעה שאנחנו, בכל דרך שאתם מכירים, מספר פעמים ביום, הפסקות. אז ההפסקות האלה, כשאני יוצאת מהמיין, ההפסקות האלה הופכות להיות דרך החיים. אני כבר לא יוצאת להפסקה של חיבור לתודעה ולהעמקת נוכחות. אני בנוכחות, ואני מתבוננת על המציאות מתוך התודעה. לכן אני לא קוראת לזה מדיטציה, זה שינוי הכרתי, תודעתי, תפיסתי. יש בו הרבה נדיבות וחוכמה ותפונה ותנופה. אנחנו לא פסיביים שכוח ההתמרה של התודעה הוא משתמש ביכולות שלנו, ביצירתיות שלנו. מי יודע מה יקרה אם רוב האנושות יתעורר. תארו לעצמכם סיטואציה שאתם נכנסים לסופר, וכולם ערים, כולם נוכחים. אף אחד לא ממהר לתפוס את התור, אף אחד לא מתעצבן.
אנשים מחוברים לגוף, לסביבה, מתייחסים לסביבה ולא רק לתוכן העצבני בראש. ואני מאוד אוהבת להעמיק נוכחות במקומות צפופים. מגלה כמה מרחב יש, גם במקומות צפופים. אנשים חשים את כוח הנוכחות, את כוח ההתמרה של התודעה, והם לא נתקלים בך, הם לא. הם מפנים מקום. אנחנו יודעים לעבוד בהרמוניה, ביחד. מה שמפר את ההרמוניה זה התגובתיות, הריאקטיביות, המחשבתית, התפיסה התחרותית, התפיסה שאנחנו לבד, נפרדים. כמו שהתאים בתוך הגוף שלנו נמצאים בצפיפות אחת ליד השני, רקמה, אבל הם עובדים בהרמוניה. הגוף עובד בהרמוניה. ואנחנו בגוף הזה, בגוף שלנו, אנחנו התאים של המרחב, של הגוף, של גאיה, של כדור הארץ. זה לא משנה כמה אנשים יש בחדר, אם כולם נוכחים, כולם מודעים, יש הרמוניה, ואין תחושה של צפיפות. באמת, תביאו מודעות, תביאו נוכחות. כשאתם נמצאים באזורים, במקום ציבורי, במקומות צפופים, תביאו תדר, התמרתי, נוכח. אל תהיו ריאקטיביים, אל תסחפו לכאוס, אלא תאגנו נוכחות, תביאו את האור שלכם. תודה שהייתם איתי.